טוב, אז מה קורה אנשים? כאן פוזיסטל וברוכים הבאים לפרק השני של מיינקראפט הישרדות. רק לפני שנתחיל את הסרטון אני רוצה להגיד שאנחנו ממש קרובים לאלף רשמים, ואני יותר משמח אם תרשמו לערוץ, כי אם לא אז... אני אשפד אתכם! טוב, אז אחרי הפרק הקודם, שיחקתי קצת טוב קאמרה, מצאתי עוד איזה וילג'. אוקיי, טוב, אז אם עדיין לא הבנתם מהתאמנל, היום אני הולך לבנות את הבית שלי. אבל יש בעיה אחת, היום זה רק היום הרביעי של מיינקראפט, ואין לי מספיק חומרים לבית. טוב, אז יאללה, בוא נתחיל לאסוף חומרים. וואו, איך העולם נראה יפה פה מלמעלה. אני רוצה ספרוס. הבית שלי יש בו ספרוס קצת. אין פה ספרוס. טוב, הנה העולם בלי שיידרס. אתם רואים יותר ברור. דרך אגב, אני החלפתי את המיקרופון שלי. אתם אומרים לשמוע אותי יותר טוב. תרשמו לי בתגובות איך אני נשמע. אוקיי, אז יש פה דארק אוק. זה לא מה שאני צריך כדי לבנות את הבית, אבל פעם לא מזיק לקחת קצת. אוקיי, טוב, אז הגענו ליער של ספוז. בואו נשיג את הלוקס שאנחנו צריכים. אני צריך עוד ספלינגים. אוקיי, 5 ספלינגים, אז זה אמור להספיק, זה אמור להספיק. או, מה זה ביצה? מה, אולי נמצא פה וויץ' האט? חזרתי. אולי לכם זה לקח איזה דקה, שתיים אחרי שערכתי הכל. אבל אני ככה מחפש את הבית איזה חצי שעה, אתם לא מבינים. זה כל החומרים. זה ייקח קצת זמן. 88 אוק לוקס. יכול להיות שנצטרך אקס קצת יותר טוב. One hour later. כי זה לא הולך להספיק. טוב, אני צריך לחצוב עוד עץ. יאללה, עוד עץ. אוקיי, יש פה וונדרינג טריידר. אתה לא ראית כלום. אוקיי, טוב, אז יש הרבה אבנים וחומרים כאלה שאני צריך, אז אני אעשה מיינינג, אבל לא עם סולמות, אלא ממש ירידה ככה. ככה. אוקיי, אז לרשותכם הפסקת פרסומות בחסות ילד מטומטם. תהנו! היי, אתה או את או אשך, תעשו לייק וסאב עכשיו, או שתהיו בכוכב השחור לכל ימי חייכם. אוקיי, טוב, אז עשיתי את כל החומרים. לכם זה אולי לקח איזה כמה דקות. אני פה שעתיים משיג את כל החומרים האלה. אני כבר ביום, איזה יום אני במיינקראפט? אני יום 13, וכל מה שנותר זה לבנות את הבית. זה היה סרטון להיום, אני יודע, זה לא הרבה הבית הזה, אבל להשיג את החומרים כדי להכין אותו, וואו, זה לקח יותר מדי זמן. בכל מקרה, יצא ממש אחלה, תודה רבה שצפיתם, נתראה בפרק הבא.